רוצה לקרוא תגר על הממסד התקשורתי בישראל. אין עוד חדשות בשבילך. הבוקר הודיע המוציא לאור עמוס שוקן לעובדי העיתון שאמש הודפס הגיליון האחרון. מנהלת השידור בבניין חדשות, גילת לוי. ערב טוב לך, גילת. ערב טוב, רפי. דברים שרואים משם. מה שרואים מכאן, מקדמת בניין חדשות בתל אביב, מקום שוקק חיים בדרך כלל, שכן כל לילה היו מכינים כאן עשרות עיתונאים את העיתון של יום המחרת. הלילה, לראשונה כמעט אחרי 10 שנים, שקט כאן, אין כמעט עובדים. מסופי המחשב קבועים, החדרים נעולים, האורות בקומות המסדרה, הגרפיקה, המנהלה, המערכת אינם דלוקים. שריד אחרון אולי לעיתון חדשות, תושלת עם שמו של העיתון בראש הבניין הזה, שלט מואר, מישהו אולי עוד רואה את האור בקצה המנהרה. אפילו הגרפיטי שרוסס כאן בשעות הבוקר, העיתון חדשות נקבר ב-29 בנובמבר, אפילו הגרפיטי הזה סויד כהלכה, חזית בניין חדשות נצבעה מחדש. אנחנו נשוב לכם בהמשך עם כמה מעובדי העיתון. תודה. כ"ט בנובמבר, עוד תאריך היסטורי. בהמשך באותו עניין נערך כאן את מתי גולן, דן מרגלית ואבי רצון. עוד בתוכנית הערב, תמונות מדהימות מן היציאים של אוהדי מכבי חיפה באצטדיון רמת גן בשבת. סיריל מקנקי, קשר מכבי תל אביב, זוכה ליחס מיוחד, הוא שחור, צריך להבין. צריך לראות כדי להאמין. בנושא הזה יהיו כאן חבר הכנסת דדי צוקר, אלי אוחנה וג'ימי טורק, ונביא גם ראיון עם סיריל מקנקי עצמו. ולקראת הסוף, ענת וקסמן שפורשת מהתיאטרון הקאמרי אחרי 7 עונות. גם בעלה, השחקן אוהד שחר, יהיה כאן. אין עוד חדשות בשבילך, כבר אמרנו. האורחים הראשונים שלנו כאמור הם מתי גולן, אבי רצון, דן מרגלית וגם חבר הכנסת דדי צוקר. ערב טוב לכולכם. ערב טוב. שוב הוכחה שאין מקום לעיתון צהריים שלישי, או בעצם חדשות במהלך 10 שנים איבד את עצמו לדעת, מתי? תראה, אני חושב שיש מקום תמיד לעיתון טוב, לעיתון שעשוי בצורה נכונה. אני חושב שהיו שתי סיבות לכך שחדשות לא הצליח. הסיבה האחת היא שחדשות בעצם מעולם לא החליט מה הוא רוצה להיות כשיהיה גדול. במקור הכוונה הייתה לעיתון צהוב שינגוס, כך נאמר, בעשירון התחתון של ידיעות אחרונות, אבל למעשה היו לו אורחים וכותבים שהיו להם יומרות אחרות לגמרי, והתוצאה הייתה שעטנז בלתי מתקבל על הדעת, עם איזו אווירה שנקינאית מתנסית לברנז'ה של העיתונאים. הסיבה השנייה הייתה שהרצון הבלתי נלאה להתחכמויות, כלומר, כותרת היא טובה רק אם זה לוקח רבע שעה להבין למה התכוון המשורר, ובמקום הכוונה של עיתון, הכוונה הייתה לעיתון מתוחכם, כן. מה שיצא בעצם זה עיתון מתחכך. מה הבעיה? היעדר עקביות ובאמת אובר תחכום? תראה, אני אגיד לך, זה הדברים של מתי עכשיו מעניינים, משום שמתי התנגד להקמת העיתון הזה מבראשית, זאת אומרת, כשהוא לא ידע עדיין שהעיתון לא ייצמד לכוונתו המקורית. זה עולה מפרספקטיבה של איש הארץ, נכון, לא? הוא יסביר. כן, בהחלט. הסיבות להתנגדות שלי, אגב, היו שונות. היה בגלל שאני חשבתי שהעיתון יהיה נטל על עיתון הארץ, והתנגדתי לשיטת החוזים האישיים. אז עכשיו תראה, עיתון חדשות בסופו של דבר נסגר לא בגלל הסיבות המקוריות שמתי אליים, כי הם היו סיבות מאוד ענייניות, ויכול להיות, היום אולי בדיעבד אתה יכול להגיד שאילו היו לוקחים את כל המיליונים ההם ומשקיעים בפיתוח עיתון הארץ, היה, מתי היה נשאר עורך משני עד היום. עורך? הטענה שנשמעת כאן בעצם זה שחדשות לא היה עיתון טוב? אני חושב שחדשות היה עיתון מצוין. אז מה הבעיה? והעובדה היא שכל האנשים שעשו את חדשות ב10 שנותיו, מככבים היום בעיתונים הגדולים, בידיעות אחרונות. כן, אבל זה שעיתון מורכב מאנשים טובים, רגע אחד, זה עושה בהכרח את העיתון אחד, טוב. יתרה מכך, הקונספציה שעליה בנה עמוס שוקן יחד עם יוסי קליין ומייסדי העיתון, שאני הייתי אחד מהם, אותה קונספציה, ודיברתי על זה קודם, לפני התוכנית עם מתי גולן, מיושמת לא כולה,
אבל ברובה... אני רוצה לחזק את התזה של אבי נחזור. גם בעיתונים אחרים. גם בעיתונים אחרים. ולהביא כמה דוגמאות לציבור הרחב. אם נתחיל מדברים אולי יותר שוליים, כמו ציפורה, מדור רכילות, אין עיתון היום שאין לו. יצאו סטנדרטים חדשים לגמרי. אני מדבר כרגע על טקסט מקובץ, על תמונות גדולות, על הרחבת מדור ספורט, על היה שם איזה ניו ג'ורנליזם. בסך הכל באמת זה אומץ על ידי כל העיתונים הגדולים. אין ספק שהיו שם כמה עיתונאים מבריקים, והיו שם דברים שהיוו חידוש בעיתונות הישראלית ותרמו המון לעיתונות הישראלית. זאת לא השאלה, אבל מדובר בסך הכל. והעובדה היא שרוב הציבור אמר, העיתון הזה לא מתאים לי. אגב, לא היו עליות ומורדות. היה די עקבי בהיעדר המחירה העיתון. זאת בדיוק הנקודה. תראה, קודם כל, זה באמת יום סופר עצוב, מפני שקודם כל שנסגר עיתון זה רע לעיתונות וזה רע לעיתונאים. ושם יש עיתונאים מצוינים. זה נכון, כל זה נכון. הדבר השני שנכון הוא, הדברים הבסיסיים שמעתי אמר, העיתון לא נצמד למטרתו הבסיסית. ומטרתו הבסיסית הייתה להיות עיתון המונים, והוא נהיה עיתון מעורבב, עם תדמית של המונים, ועם מגמות מאוד אליטיסטיות ליברליות. העיתון תרם המון דברים טובים לשפה העברית, לשפה העיתונאית, תרם גם כמה דברים רעים, מאוד, אמריקניזציה של השפה, אבל תרם הרבה מאוד דברים טובים. נכון שהיו שם עיתונאים טובים, אז למה באף תקופה מן התקופות זה לא הצליח? אני חושב שהדבר הבסיסי הראשון זה מה שמתי אמר. הדבר השני היה משהו בחדשות שהיה מרוחק מהקהל הישראלי. היות והם דחפו כל הזמן את השפה האנגלית לתוך השפה העברית, לא היה להם טוב נניח חסרי בית, אז הם עשו מזה הומלס, אז אני אגיד גם בשפה שתתאים לחדשות. משהו לא כמו? היה להם אנחנו נס. אנחנו שלהם היה לא ברור מבחינה ציבורית. דן, התנסות שם קינאית. זה אתה אומר. אני אומר, אנחנו נס לא היה להם. לא היה להם שום אנחנו עם חלקים עצומים מהציבור הישראלי. כן. באופן לא מפתיע, גם מתי וגם דן די נשמעים מתגוננים ודי ביקורתיים כלפי העיתון, משום שהעיתון הזה הדבר החשוב ביותר שהיה בו, לטעמי כקורא, ואני לא עיתונאי, היחידי מכן, הוא היה פלפל בישבן של העיתונות. זה מה שהוא עשה, והוא המריץ אותה, והוא דרבן אותה, הוא יצר סטנדרטים חדשים בהרבה מאוד דברים, גם רעים. כלומר, ציפור הזה עניין רציני, משום שהוא לראשונה הבקיע איזה קווים בתחום צנעת הפרט שאיש לא יעז לגעת בהם. אבל מה שיותר מדאיג אותי מהכל, דן קצת נגע בזה, זה העובדה שיש היום יותר כוח בידי פחות אנשים, וכשחדשות מסתלק, רשת אחת נחלשת, ושתי הרשתות האחרות מתחזקות. גם אלה שהם הבעלים של... אתה עובר לנקודה אחרת שאני מתאר לך לשאול. לא, היא נראית בעיניי. יש כאן, הם מדברים כאן על טיבו של המוצר, בסופו של דבר של חדשות, ואני כן מקבל את מה שנאמר כאן בעניין שחדשות, לא היה לו קו מסוים, ובסוף הוא הקו לשם קינאי. אף אחד מכם עוד לא נגע בנקודה שבמסגרת חבלי הקליטה של העיתון, ואני חושב שכולם יסכימו, הייתה לו בעיה מאוד רצינית של אמינות. אני לא חושב שהייתה לו בעיה של אמינות, הייתה לו הבעיה שמתי אמר בהתחילה. קו 300 לא מוכיח את מה שאתה אומר. הם עשו שאתה למעשה הכי אמיץ בעשור האחרון של העיתונות הישראלית. אבי, אתה יכול להזכיר כמה מהמקרים הפחות סימפטיים שזוהו עם העיתון. אני למשל מאוד לא אהבתי, אם כי רק אחרי זה ידעתי, למשל את הכותרת המפורסמת, בגין חולה סרטן, שלוש מילים גדולות, כשבגין חי אחרי זה. רגע אחד. אבי, רק סליחה רגע אחד, והכותרת מרדונה זיהה אותי. אתה, שמע, אתה... זה אבי רצון עורך מדוע הספורט, למי שלא מצליח לעקוב אחרי הקונטה. אני לא יודע למה אתה... אני גולש לאיזוטריה, תן לי רגע לגמור, אתה גולש לאיזוטריה. בסופו של דבר, מה שקבע היה, לא אם מרדונה זיהה אותי, אלא שמדור הספורט של חדשות היה הראשון שגילה שמרדונה בכלל נמצא בארץ. אם אתה רוצה להתאפס... אז זיהיתם את מרדונה? לא. על עמוד שלם מרדונה זיהה אותי? בסופו של דבר, אתם כאן חוגגים. חס ושלום. רגע אחד, שנייה. סגירת חדשות הגבה מצער מאוד. רגע אחד. אל תדחוף לי מילים בפה. אוקיי, אני לא אדחוף לך מילים, אז תתנו לי רק לפחות לגמור להגיד. עם כל הכבוד, דן, אתה לא עבדת בעיתון חדשות, ואני רק זוכר שפעם באת להרצות בעיתון, וזה לא כך הצליח מה שניסית. אם כבר, משהו ענייני, מאוד ענייני. מה לא הצליח? עזוב, דן, עזוב. כן, אבי. מה לא הצליח? אני רוצה... אני רוצה לומר דבר אחד. בסופו של דבר... למרות הניסיונות של דן מרגלית לעזור, בסופו של דבר מדובר בעיתונים, אני מדבר היום בעיקר על ידיעות אחרונות ומעריב, אני מפריד את הארץ ששמר על
על קו מסוים לאורך כל השנים, שבעצם חיכו את המודל, ומתי גולן כאן אמר לי בעצם לפני התוכנית שוב, הוא אומר, נכון, מדורי הספורט של ידיעות אחרונות ומעריב נראים היום אותו דבר בדיוק. נכון, נכון, אבל מדור הספורט של חדשות כבר לא נראה כמו שהוא. מדור, בדיוק. עכשיו, בסופו של דבר, אתה נגעת שם. אגב, בסופו של דבר, מה שקרה במשך השנים שחדשות היה קיים, שאני לא מאמין שאלמלא העיתונות הנכונה והטובה שהיה כאן, לדעתי תחת אותה השפעה של המול ושל האורחים שלו, שאתה יכול לכתוב על הכל ואין פרות קדושות, וזה ההישג הגדול. למרות שהיו לי חילוקי דעות ואף אחד... זה מעניין. זו הנקודה, חדשות... אבי רצון בא אומר מה שייחד את עמוס שוקן, שהוא לא עשה חשבון למפרסמים ולפוליטיקאים, להבדיל מעיתוני הצהריים האחרים. רפי, סליחה רגע אחד. זה נכון, אבל זה שעמוס שוקן, וזה באמת לזכותו, לא עושה חשבון, והעיתונות שלו, הרשת שלו, העיתונות חופשית, זה אני מסכים ב-100%, הסכמתי כשלא הייתי שם, כרגע זה לא חוכמה שאני מסכים. זה לא מוטל בספק, אבל החופש הזה קיים גם בעיתונים אחרים של רשת שוקן, ולכן בזה חדשות תרם, בזה חדשות יצר מהלך, אבל לא זה. הנקודה הבסיסית היא, וזה אבי רצון צריך לדעת מאותה הרצאה שלא הצליחה, אבל שגם אבי שוקן שמע אותה ולא הצליחה. זה... למטה גולן ולי יש מחלוקת גדולה על זה, גם בזה, וגם כשאני ערכתי את מעריב, ולפני שאני ערכתי את מעריב, הוצא לא לערוך את מעריב. ונשארנו חברים. אני אומר לך את הנקודה הבסיסית, חדשות נועד להיות עיתון המוני, והוא לא רצה להיות עיתון המוני. מה שאתה רואה ממעריב של נמרודי, ואני מרשה לעצמי לומר שלי, בשנה וחצי האחרונה, זה מה שהיה צריך להיות חדשות לפני 5 שנים, על פי תפיסתי. הוא לא היה זה, והוא לא היה היפוכו. בשלב הזה, תרשו לי לרגע בכל זאת להראות משאל מקרי לגמרי, במסגרת אנשים מדברים על מה אמרו לנו הבוקר בתל אביב על העיתון חדשות. מה אתה חושב על זה שסגרו את חדשות? חבל מאוד. למה? כי עכשיו נשארו רק עיתונים שהולכים תמיד עם המשטר. לא נשאר אף עיתון אופוזיציוני מטבעו. זה העיתון המדליק היחידי שקיים. עיתון עם ביצים, עיתון אמיתי. זה עיתון טוב. הייתי קורא אותו. אני מאוד מצטערת. כי אנשים ביקשו את העיתון, והעיתון היה נחמד, והמוסף בשבת היה מאוד מעניין, ואיך נחיה בלי ציפורה. הוא לא היה עיתון צהוב, הוא לא היה קיצוני יותר מדי, אבל הוא היה יותר טוב מהמתחרים. חבל מאוד, זה העיתון שאני קורא, זה העיתון שאני אוהב, ואני לא מסוגל לקרוא אחרים, אני לא יודע מה אני אעשה. מה הדבר שהכי חסר לך בעיתון? איזושהי אינטימיות שיש בין הכותב לקורא. עיתון מצוין, קצת פרובוקטיבי, שמאלני, כמו שצריך, ועם רוח חדשה ורעננה, חבל מאוד שסגרו. אני חושב שלא היה בו הרבה תוכן. מה את חושבת על זה שסגרו את חדשות? לא יודעת, אני עברתי למעריב עכשיו. זה עוד לפני שסגרו. אני רוצה לעבור לתל אביב, לבניין חדשות החשוך שמענו קודם, לגילת לוי שנמצאת שם. שלום גילת. שלום, עוד לא דיברתם על גורל העובדים שקיבלו היום בהפתעה את המכתבים שמודיעים להם על סגירת עיתון חדשות. איתנו נמצאים כאן 3 עובדים שהגיעו בכל זאת הלילה לבניין החשוך. בוקי נאה, כתב לענייני פלילים של עיתון חדשות, מיקי קרצמן, צלם, ושאול ביבי, כתב לענייני חברה, ערב טוב לכם. בוקי נאה, אתה לא רגיל להיות ביום שני כמעט 22:00 מחוץ לבניין ולא להצליח להיכנס אליו. בכזאת שעה אני תמיד מגיע כדי לבדוק את העמוד שלי שיוצא למחרת בבוקר, ועכשיו קרה לפני 6 דקות רצח באזור התעשייה בחולון, ואני עומד איתך כאן כי אין לי טעם לנסוע. עברו הסירנות ואני כאן. בעיה? עצור. יום עצוב בוקי אתה אומר, אבל בעצם אתם, לפי הדברים ששמעתי במהלך היום, גם מפנים אצבע מאשימה, יש לכם טענות? כן, אצבע מאשימה, טענות של העובדים כלפי עמוס שוקן אולי? ישנו כאן הלם הסגירה, אולי מחר בבוקר יתחילו המחשבות למה ואיך. ישנה בעיה שהודיעו לנו את זה הבוקר בשעה 8 כזה, מעכשיו לעכשיו, אל תלכו לעבוד הבוקר. המול והסיבות שלו, לדעתי הוא היה יכול למכור אותו לאיזשהו משקיע אחר, אבל אני לא מורה בעניינים הכלכליים שלו, כך שאין לי מושג למה הוא לא עשה את זה. לדעתי, אבל זאת חברה שעבדה ונשמה, מפעל שיצר כל בוקר מוצר טוב. לדעתי, יכול להיות שיש בישראל X אנשים שיכולים כן לקנות את המוצר הזה,
את המפעל הזה ולהמשיך עם הייצור. כן, מיקי, באותה נקודה. מיקי קרצמן, טענות של העובדים כלפי המון של העיתון שהיום לא מפתיע, סגר עליכם את השערים. ניסיתי להעביר לעצמי במשך היום מה אני מרגיש, ואין בי כעס. במסדרונות של המקום הזה הייתה אווירה של שליחות, שלדעתי זה לא כל כך קיים בעיתונים אחרים, אפשר להתבקח על זה. אני חושב שהעיתון הזה הוכיח משהו לציבור הקוראים. הקוראים לא קנה את זה, לא קנו את זה. מישהו מימן בהרבה כסף רעיון שאני הולך איתו, ואני מקווה שאני אמצא נישה להמשיך ללכת איתו, ולא כועס עליו. שאול ביבי, אותך שמענו במשך היום מלא טענות ותלונות. פשוט אני הרגשתי, איך שקמתי בבוקר, שהציניות בכל הרמות שלה, הציניות בעיתונות בכלל, הציניות ברשת שוקן, ניצחה, שוב פעם, מפני שלדעתי אדם מסוים, עם כל הלבטים שיש לו, עם כל הלבטים שיש לו בלילות וחלומות קשים, הוא לא הולך להודיע את זה לעיתון. לדעתי אדם כזה שלוקח את ההחלטות לבד, כאילו אנחנו אלה שנרדמנו על המסופים ושוכנענו בשביל כל גרוש וכל שקל להמשיך לעבוד למען העיתון הזה ולמען הביבי שלו ושלנו. אתה שומע אותי, שאול? אני משתדל. אתה מודע לכך שהאיש איבד שם 25 מיליון דולרים, זה הסדר גודל מהונו? אני מאוד מודע לזה, אבל תשמע, אתה יודע מה, היום שמעתי דבר מאוד מאוד נחמד. שמעתי שהעיתונאים הבכירים שמעו על איזה שהם חששות, זאת אומרת, שמעו על איזה שהם שמועות שהעיתון הולך להיסגר. דווקא העיתונאים הקטנים יותר, דווקא שמעו שהעיתון הזה בחודש האחרון מתייצב, ופנו בכל הזדמנות אל העורך או למישהו לבקש איזושהי העלאה, ואמרו לא, תשמעו, אנחנו העיתון עכשיו בתהליכים של... טוב, שאול, אנחנו נסתפק בדברים האלה, אני רוצה מאוד להודות לכם, אבי, מה אתה אומר? זה לא נכון, מה זאת אומרת, אומר העיתונאים הבכירים. אני לא יודע בדיוק כמה זמן שאול ביבי עובד בחדשות. אני בפעם הראשונה גם שמעתי שהוא כתב לענייני חברה. אני יודע שהוא כותב במוסף לחץ של העיתון. רק נושא לשאול את מתי גולן, בכל זאת כעורך כלכלי, יש הסבר למה הוא לא מכר באמת את העיתון? זו בעצם הטענה המרכזית של העובדים? תראה, כנראה שיש סיבות כלכליות שבגללן הוא החליט שלא כדאי לו למכור, או לא כדאי לו למכור במחירים מסוימים. אני מניח. השאלה היא יותר למה באמת השקיעו כל כך הרבה בעיתון במשך השנים, וזאת שאלה שהיא לא רק כלכלית. טוב, רבותיי, אני מוכרח בשלב הזה להיפרד מכם, וקצת נוסטלגיה בכל זאת מחדשות. אחר כך תגיד לו שאנחנו נצפה בקטע הבא. שהעיתון הזה לא היה רק על קטע של כסף, אלא היה עמדה מאחורי העיתון הזה המון המון אידיאולוגיה, ולכן הרבה הרבה אנשים רצו לעבוד בו, והרבה הרבה אנשים התפתחו והגיעו לעיתונים. אני רוצה להחזיר אותך כעובד העיתון לרגע של נוסטלגיה, מסיבת החמש שנים לעיתון, אפילו תיעדו את זה בסרט, וכך זה נראה. שלום, אני עמוס שוקן. בטח סיבכתי אתכם בעניין הזה, אבל גם את עצמי. המצב קשה, את זה כולם יודעים, שוקן וצרות, הרוס מהפסדים. התפוצה לא זזה, המודעות נופלות, שרפו לו את הדלת והצרות גדולות. אם הוא בצרות, אני על הפנים, לא גומר את החודש ונשרף מביסים, עושה חלטורות, מנסה להתקיים, מזייף הוצאות על תוספת חולב. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. קירטקוסקי קורא לי עכשיו. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. ודיסטן שיגנטירה יקר. פרש, איציק יושע ברח, מגילת מבוגש. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. חסרים מסופים ורובם מקולקלים, אבל רוני ונורית אינם נבהלים, ואנחנו סובלים, ממשיכים לקטר, רוצים לעזוב, מאיימים להתפטר. המעלית איטית ואיננה פינה, ככה זה בעיתון.
מצבנו דפוק, השכר מעליב, מקנאים אפילו במעריב. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. צ'יוטובסקי קורא לי עכשיו. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. ודיסנצ'יק ממתין על הקו. קח הלוואות בשוק האפור, קח את הכיס, רוקן את החור. עמוס שוקן, תן לי צ'ק. זאת תמונת המצב.